רגע, הוא יוריד את הפעמון שון. לא, לא, לא. סובב את החוט איתי, סובב את הרולר. בסדר, הוא מסתדר. שום עוזר לו. איזה חתיכה. יואו, זה דוד. לך אחורה איתי ושון ילך עם הזה. לך אחורה. זהו. איזה פלטה. איזה פלטה. תותי, כל הכבוד, הנה הדייג. זה הקרפיון הכי גדול שתפסנו היום. נכון, שון? כן. כל הכבוד.